מה כבר עשיתי שהמשחק הזה לוקח לי את הכסף שלי כל דקה, שעה, 8 ימים. תמיד עדיף להשקיע בסכנין. נין, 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 נין. לא אכפת לי מה, אז תשקיעו בסכנין. נין, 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 נין. זה מה שאוהבים, ליב, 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 ליב. פורטנייט אתה לוקח לך את הקצב בכל דקה שנייה וקונקשן, זה תמיד קורה כל עונה. לה לה לה, לא, זה לא הדבר. לה דה דה דה, לא, זה כן הדבר. לא, זה לה לה לה, דה דה, זה לגבות. זה הגבות שלי, מה אתה רוצה? בבא